שמונה עלינו כמו ילדים, שמונה ואל תעזור. תן לנו אור בשמחת נאורים, תן לנו כוח עוד ועוד. אני מורחת לק ג'ל, שכבה ראשונה ואני מכניסה למכונה, ואני מורחת שכבה שנייה ומכניסה למכונה, ומעל טופקוט. שזוכרת את קישוט הספדר שציירנו, דוגמאות של ספדרים, זה בדיוק מה שאני עושה כאן, אבל בצורות אחרות. ממש לקחתי את אותה טכניקה לציור. אז מה שאני עושה בעצם, מציירת בצורה חופשית על הציפורן, מה שבא לי, ולפני שזה מתייבש, במכונת UV אני לא מכניסה, אני שמה אבקת אקריל. אבל אני משתמשת באבקת אקריל שהיא גליטרית שקופה. מיד תראו את זה ברגע שאני אסיים לצייר. מה שחשוב דבר אחד, בגלל שזה קישוט הספדר, אז לעשות את זה עבה יותר ולא דק. בפוילים למשל אנחנו מקפידות מאוד על שזה יהיה דק ולא עבה, אבל בספדר הקווים, הפסים, כל הציור חייב להיות מלא בג'ל ציור, אחרת זה לא יתפוס. אז תמיד תקפידו, אפילו תעברו, כמו שאתן רואות אני עוברת שוב, ואני ממלא את זה בקצת יותר גובה כדי שאבקת אקריל תתפס על זה יפה. סיימתי, אני לא מכניסה למכונה, אני לוקחת אבקת אקריל שהיא שקופה, אבל כמו שאתן רואות היא גליטרית, כי אני רוצה טיפה נצנוץ שיהיה לי, ואני מתחילה למלא בדיוק כמו בקישוט הספדר את כל מה שציירתי. אז בגלל שציירתי בלבן זה ימשיך להיות לבן, אבל אני רוצה קצת גליטרים שיהיו עליה.
וכל זה הולך למכונה. אחר שזה יצא מהמכונה, אני מוציאה את כל השאריות שלא נדבקו לג'ל, ובדיוק כמו קישוט הספדר, זה לא זז עד המילוי.